שלום לכם, אנחנו ממשיכים היום וקוראים את פרק מ' ג' בחלק ב' של מורה הנבוכים. למעשה אנחנו כבר די מתקרבים לסוף. היום אנחנו נגיע תוך שלושה פרקים לפסגת הדיון בנבואה, לדרגות הנבואה. מזכיר שבפרק הקודם מ' ב' דיברנו על כמה דברים מעניינים עם איזשהו רמז סודי שרמב״ם שתל שם בעניין המלאכים או האנשים שבאו לאברהם במראה, אבל הטענה של רמב״ם הקבועה זה שזה תמיד או בחלום או במראה. וכל שאר הדברים שהם מדברים עליהם, מדווחים עליהם נביאים, הם תמיד יהיו אחת משניים, או בחלום או במראה. וזה מתחבר לאותם קו שאני כאן חוזר עליו שוב ושוב, מגמה ידועה ומאוד חזקה של רמב״ם לעשות נטורליזציה של פעולת הנבואה, שהיא כאילו נעשית כמו איזה משהו, מהלך פנימי של הנביא עצמו להידבקות בשכל. כבר ראינו בפרק אחד הפרקים הקודמים, נדמה לי למד ח', שמדובר בפעולה של השכל הפועל. שהשכל הפועל, הכוח המדבר אצל האדם, מדבק בשכל הפועל, שופע אל הדמיון גם אל הכוח המדמה, אז יש לנו פעולה נבואית. נכון? חוץ ממשה, אני מזכיר לכם רבנו, שבנבואתו היא חריגה, היא מוחרגת מכל הדיון הזה בכלל. נבואתו של משה הייתה תבונה ללא דמיון. ברקע הידע הזה אנחנו מתקדמים לעוד כמה פרקים מעניינים. יאללה. מ"ג זה עמוד 405 אצל שוורץ, מי שבדיוק תוהה. הסברנו בחיבורנו שיש הנביאים מתנבאים במשלים. הנביא רואה דבר בתור משל. לפעמים הוא מקבל הסבר של המשל הזה באותו מראה נבואה עצמו, כמו שאדם רואה חלום, הוא מדמה בחלומו שזה שיקיץ וסיפר את החלום לזולתו, ופירש לו את משמעותו. והכל חלום, זה מה שקוראים חלום שנפטר בתור חלום, בתוך חלום. יש גם חלומות שלאחר היקיצה יודעים את משמעותם. כן יש שמשמעותיהם של המשלים הנבואיים מוסברות, משמעותיהם של המשלים הנבואיים מוסברות במראה הנבואה. כפי שהתברר באשר לזכריה, שלאחר שהקדים את המשלים ההם אמר, וישב המלאך הדבר בי, וישב המלאך, הדבר בי, ויראני באיש, אשר יעבר, אשר יעבר משנתו, ויאמר אליי, מה אתה רואה? וזה ממשיך. ויאמר, ראיתי, והנה מנורת זהב, ויען המלאך, הדבר בי, הלא ידעת מה הם אלה. בקיצור, זה משל, יש לנו משל בזכריה. והתברר. וכן התברר לגבי דניאל באומרו, דניאל חלם חזה וחזוי רשע על משכבה. אחרי כן הזכיר את המשלים כולם וציין שהוא מצטער שאינו יודע את פירושם עד ששאל את המלאך והוא לימד אותו את פירושם באותו מראה עצמו. זהו שאמר קרבת על חד מן כמה, זה בארמית, כן, תן אפשר לקרוא ישר את התרגום אם אתם רוצים, נכון? קרבתי על אחד מן העומדים והאמת אבקש ממנו על כל זאת ואמר לי ופתרון הדברים יודיעני. זאת אומרת שיש כאן מודעות של הנביא להיותו משתמש במשל, שיש משל בנבואה, או בחלום או במראה. אני מספרתי פה שלושה אופנים של קבלת הפרשנות למשל. אחד, באותו מראה נבואה עצמו, כלומר תוך כדי הנבואה. שתיים, שלאחר היקיצה, כלומר יש את המראה, ואז שהוא מתעורר הוא מבין. ושלוש, יש אחרי זה עוד משל שמסביר את המשל שהיה. אני לא מסביר כאן במה עושה פה פירוקים, פירוטים, אתה עוד יותר מתחכם. לא, אני מסביר אותו. עשיתי לעצמי סדר פה. יפה, יאללה. כל הפרשה קוריה חזון אחרי שציין שהוא חלם חזה. שכן כפי שהוזכר, הסביר לו מלאך בחלום של נבואה. זהו שאמר אחרי כן, חזון נראה אליי, אני דניאל אחרי הנראה. אני דניאל אחרי הנראה אליי בתחילה. וזה ברור כי חזון גזור מן חזה. כי חזון גזו מן חזה ומראה גזו מן רעה. הבנתם? ועכשיו רמב״ם רוצה וחזה ורעה משמעותם אחת. לכן אין הבדל בין שתאמר במראה או במחזה או בחזון. אין דרך שלישית זולת שתי הדרכים שהתורה כתבה במפורש. במראה אליו ודוודה. בחלום מדבר בו. אבל בדרגות יש הבדל כפי שהוסבר. שימו לב, פעם הקודמת דיברנו על זה וזה עוד מעט יהיה יותר ויותר ברור, אבל פה מתבהר שהרמב״ם עושה חלוקה מעניינת. קודם כל הוא לא אומר שכל נביא יש לו שיטה של, או סוג של נבואה, אלא לכל נבואה יש את האופי שלה. יכול להיות באותו נביא כמה נבואות. כן. עוד נראה את זה. דבר שני, הוא אומר שיש מחזה ומראה וחלום.
זאת אומרת, הוא עושה קטגוריזציה לכל החוויות שיש במקרא, ומסדר אותם לפי חלום או מראה, וזה מאוד משמעותי לקראת דרגות הנבואה, שעוד נגיע אליהם בעוד שני פרקים. אז כמו שהרמב"ם עושה, הוא מכין את הקרקע לדיון בעצם לדיון ברמות בדרגות נבואה. הדרגות, זה לא דרגות, זה מובנים שבהם בפרשנות של החזון או המראה מגיע. זה דרגות של נבואה. זה דרגות של סיטואציות נבואיות, במפורש, ואנחנו עוד נראה עד כמה זה משמעותי ומה ההשלכות. משה רבנו למשל בו בזמן ידע. בעוד שני פרקים אנחנו נגיע לזה ואתם תראו כמה זה משמעותי. הדרגות זה בהמשך, קדימה. אז בעצם רמב"ם מכין פה את הרקע לדיון בדרגות. הוא מבאר את המושגים הבסיסיים, ועוד מעט אתם תראו איך הכל משתלב. עוד שני פרקים. יש בין המשלים הנבואים משלים רבים, שמשמעותם לא הוסברה במראה הנבואה, אבל אחרי היקיצה יודע הנביא מה הייתה הכוונה, כגון המקלות שלקח זכריה במראה הנבואה. ודע, שכשם שהנביאים רואים דברים שהכוונה בהם, משל, כגון נרות זכריה, הסוסים והערים, מגילת יחזקאל, חומת ענך שראה עמוס, החיות אשר ראה דניאל, סיר נפוח שראה ירמיה, במשלים דומים שהכוונה בהם לחכות עניינים, כן רואים הנביאים דברים שכוונתם למה שמצביע עליו שמו, של אותו דבר נראה מבחינת הגזרון. שימו לב, פה רמב״ם שותל מפתחות להבנה הרבה יותר עמוקה, האטימולוגיה, של דברים שאנחנו עוד נפגוש אותם, הוא כבר מכין אותנו בלי שאנחנו מבינים, לפרקים הראשונים של חלק ג', ששם יעופו עלינו המשלים בטיל, אחד אחרי השני, ואנחנו נצטרך להחליט מה עושים איתם. והוא כבר מכין אותנו, ובעצם בונה מפתחות להתמודדות עם המשלים האלה. זה ממש שפינוזה לנבואה. אחד מהם זה הגזרון עכשיו. גזרון שגוזרים מהשם. יש פה כמה מפתחות, בואו נעבור עליהם. אחד מהם זה הגזרון. עכשיו ראינו גזרון, מה זה אומר? גזרון אטימולוגיה. אטימולוגיה זה שם מילה שמעלה לך אסוציאציה של משהו שדומה לך באותו שם, באותו סלים. זה לא פעם ראשונה שרמב״ם עושה את זה בדוגמה הזאת שהוא מביא. אני מזכיר לכם גם בפרק למד, נדמה לי כבר זה היה. ועכשיו בואו נקרא את זה. מבחינת הגזרון או שיתוף השם, פעולת הכוח המדמה משולה להצגת דבר שיש לו שם משותף, שלומדים מאחת ממשמעותיה, על עניין אחר. כי גם זה מין של המשלה. המשלה. כגון דברי ירמיה, מקל שקד. הכוונה הייתה ללמוד מן השיתוף של שקד. לכן אמר כי שוקד אני על דבריי לעשותו. לא ממשמעות המקל ולא ממשמעות השקד, כן ראייתו של עמוס כלוב קיץ, כדי שילמד זאת מזאת על השלמת התקופה, ואמר בא הקיץ. בסדר? ברור, יש סיטואציה בנבואה. בא הקץ. סיטואציה נבואית מסוימת שיש לה משמעות. יש, זה משל. אני לא הבנתי את זה, שנייה, אני חייב לחזור על זה. מה לא ברור? יש משל. מה ברור? שאדם רואה משהו שהשם שלו, מרמז על משהו, בגלל השם שלו מתכוונים למשהו אחר. הוא ראה כלוב קיץ, והוא אומר כלוב קיץ, אבל בעצם זה מרמז לאיזשהו קץ שהולכים לדבר עליו. הוא ראה שקד. מקל השקד. מקל שקד, זה מדבר על, רוצים להגיד שוקד. עכשיו, אלה דברים שמופיעים במקרא. רמב״ם לא המציא אותם, הוא רק רוצה לומר, תראו, זה קיים בנבואה. כך עובד, אגב, שימו לב להערה שלו, כך עובד הכוח המדמה. יפה, הוא עובד. מאוד מאוד חשוב לשים לב לניואנס הקטן. זה לא תבונה, זה הכוח המדמה שעובד פה. והוא אומר, עכשיו זה עובד, אז אנחנו צריכים להכיר את זה. זה ניואנס גדול. כן, מאוד מאוד חשוב לשים לב עכשיו לניואנסים האלה, איפה התבונה ואיפה הדמיון. יותר מופלא מזה שההצבעה תהיה על ידי שם כלשהו אשר אותיותיו הן אותיות שם אחר בשינוי סדרן. אף שאין גזרון בין אותם שני שמות ואין שיתוף משמעות ביניהם. שימו לב, כלי חדש אנחנו מקבלים עכשיו. יותר מתוחכם מקודמו. כן? כלל, כפי שאתה מוצא במשלב. בשינוי סדרן, וואי וואי. אין בזה כלל. כפי שאתה מוצא במשלב של זכריה שהוא לוקח את שני המקלות. לראות את הצאן במראה הנבואה. שימו לב, זה במראה הנבואה. ואת השני, ואת השני חובלים. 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 המטרה במשל זה, הייתה שהאומה במצבה הראשון בנועם השם. כן, והוא? והוא אשר הוביל אותה והשאיר אותה והיא שמחה לציית לאל, מתענגת על זאת. כשהאל שבע רצון ממנה ואוהב אותה כמו שאמר את אדוני, האמרת
האמרת היום, להיות לך לאלוהים, ללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. ואדוני המריך היום, זה עוד פסוקים, כן? להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר אליך ולשמור מצוותיו. שמצביעים על מצב הטוב של האומה, וזה מקביל לביטוי נועם. למקל שאחד שלקח זכריה שנקרא נועם, ואילו המקל השני, כן? ומנהיגה של האומה ומדריכה בעת ההיא, משה והנביאים שאחריו. אחרי כן השתנה מצבה של האומה, עד שמעשה בציות לאל, ומאס באל ועשה את ההולכים בראשה חובלים קרבעם ומנשה. שימו לב לביטוי, חובלים, כן? וזה בהתאם לגזרון, כי חובלים גזור מין מחבלים קרמים. תמשיך. שיר השירים, כן למד מזה גם כן. למד מזה גם כן. כלומר, מן השם, בהחלפת סדר החטא והבית והלמד, והוא אמר במשל זה במשמעות המאיסה והאיבה, ותקצר נפשי בהם וגם נפשם בחלה. בחלה בי. התחלפו האותיות. מחבל לבחל. Okay. אפילו פה רמב"ם הולך על הנקודה, זו נקודה מאוד מאוד מעניינת. מה שהולך לסבך אותנו מאוד, מאוד, כשאנחנו נתחיל לפרש משלים. כלומר, שפינוזה המשיך את הקו של הרמב״ם. שפינוזה אין אצלו איזוטריות במובן הזה שהוא אומר, אני הולך להחמיא. לא, לזה שהכוח הנדמי הוא אצל הנביא, שכל הרי שפינוזה מתאר במאמרות תיאולוגיות בדיני על הנבואה, שכל נביא התנבא על פי אסוציאציות שמהם הוא שאב בילדות וכדומה, בהתניות שהיו לו. בהקשר הזה הוא מימוני לגמרי. עוד מעט נראה גם, בהמשך אנחנו נראה את דעתו של שלמה מימון, זה גם יהיה מעניין. אין ספק ששלמה מימון אחרי שפינוזה ושפינוזה עצמו הולכים על אותו קו חד משמעית. אני לא זוכר מה הוא אמר. הבינו את זה טוב מאוד. הוא הפך איפה את את אותיות חבל ועשה אותן בחל. על פי השיטה הזאת. עכשיו תקשיבו טוב להערה הבאה, הערה בסוף פרק, שאנחנו נצטרך לקחת אותה ולגזור ולשמור בצד. על פי השיטה הזאת, באו דברים מופלאים מאוד, שגם הם סודות. באמרו במרכבה, כלומר בפרקי המרכבה של יחזקאל, נחושת וכלל ורגל ועגל וחשמל. המילים האלה לא מופיעות ברצף אחד אצל יחזקאל. רמב"ם אסף אותם, וזה אומר שאנחנו כשנגיע לגשר הזה, בקרוב, בעוד כמה שבועות, נצטרך לזכור את הנקודה הזאת. אני מקריא לכם מה אומר יחזקאל. וירא והנה רוח שערה באה מן הצפון, ענן גדול ואש מתלקחת, ונוגה לא סביב. ומתוכה כעין החשמל מתוך האש. אין פה רצף של המילים האלה, כן? ומתוכה דמות ארבע חיות, וזה מראיהן דמות אדם להנה, וארבע כנפיים לאחת, וארבע כנפיים לאחת להם. ורגליהם רגל ישרה, וכף רגליהם ככף רגל עגל, ונוצצים כעין נחושת כלל. אדם מתחת כנפיהם על ארבעת רבעיהם ופניהם כנפיהם. זה חלק מהחזון. זה המרכבה של אלוהים. חזון המרכבה של יחזקאל. חלק הבא במורה יעסוק במרכבה והוא ישווה את יחזקאל וישעיהו. ושימו לב פה שהוא בעצם רוצה להגיד לנו שזה בגלל שזה הדמיון, אני קצת מקדים את הבאות, הרי שעושים שימוש מסוים במילים מסוימות, לא כדי להצביע עליהן במישרין, אלא כדי להצביע על משהו אחר. חגיגה הולכת להיות. ובמקומות שונים מאלה, אשר אם תעקוב אחריהם בדעתך בכל מקום, יתבררו לך על פי תוכנם של דברים אלה, בעקבות ההערה הזאת. ההערה הזאת, ההערה שנשמור אותה כאמור, הייתה חשובה. עד כאן פרק מ' ד', אנחנו ממשיכים מיד לאחר מכן לפרק, סליחה, מ' ג', אנחנו ממשיכים מיד לאחר מ' ג' למ' ד', וכיוון שאחרי מ' ד' יבוא מ' ה', ששם הדרגות הנבואה.